אני עושה עכשיו תשרת עם נשימה בינתיים. תשרת עם נשימה. עכשיו תשרת בלי להפסיק בנשימה בינתיים. אני מחבר את השברים והתרועה ביחד. כאן חיברתי השברים והתרועה ביחד. שמתם לב שהאורך של התקיעה היה ארוך כפי המידה של השברים והתרועה ביחד. עכשיו אני אעשה את השד, התקיעה תהיה קצרה. אעשה את הרד, התקיעה תהיה קצרה. בשני הדוגמאות, כי הקצרה מספיק. זו הדוגמה שידענו כדי